אוקיי, פרשת שבוע היא פרשת שופטים. בפרשה הזאת יש התייחסות מרתקת לסוגיה שנקראת כישוף. יש איסור בתורה לעסוק בכישוף, ובפרשה הזאת הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה את התחומים ששייכים למחלקה הזאת שנקראת כישוף, והוא מציע לנו אלטרנטיבה במקום, ואני רוצה לנסות לנצל את העובדה שזה מופיע בפרשה כדי להסביר טיפה את כל הסוגיה הזאת שנקראת כישוף. אז מה שקורה זה שבימינו ישנם תחומים שונים שמעוררים סקרנות אצל הרבה מאוד אנשים, ולפעמים בתמימות לא מבינים שמדובר בדבר מאוד אסור ואפילו מסוכן מבחינה רוחנית. אני שמתי פה איזו רשימה חלקית של דברים שאנשים שמעו עליהם, לפעמים אנשים נדרשים אליהם, בדרך כלל שלא מדעת ומחוסר הבנה, ולכן בואו רגע נראה על מה מדובר. סיאנסים, שמעתם על סיאנסים, על מצבים שבהם אנשים מורידים נשמות, אז כן, עם כוס על השולחן בצורה כזאת או אחרת. יש גם מדיומים, כל מיני כאלה שטוענים שיש להם יכולות כאלה או אחרות להתקשר לעוד נשמות של אנשים שחיו בעולם ונפטרו, או כוחות רוחניים כאלה ואחרים. תחום נוסף זה אסטרולוגיה. אסטרולוגיה היום, זה תחום מאוד פופולרי, והוא לא כל כך עוסק בסוגיה של מה שנקרא עבודת כוכבים ומזלות, למרות שיש לו נגיעה לזה. סקרנות מובילה את האנשים לרצות לנסות לדעת מה תומן העתיד, ויש צורות שונות של מפות אסטרולוגיות וצורות ניתוח של חיזוי העתיד. אז בעניין הזה נצטרך לבדוק אולי באופן פרטני יותר לקראת הסוף מה מותר בזה ומה אסור. קריאה בכף היד, קריאה בקפה, זה כל מיני צורות או טענה שיש אפשרות. נשאיר את זה איך שהיה, זה היה טוב. איך שהיה, היה טוב יותר. קריאה בכף היד, קריאה בקפה, זה גם כן יומרה לנסות לתאר מה הולך להיות לאדם הזה או האחר. מצב של טרנס זה מישהו שמדיום, שנכנס למצב של טרנס ובעצם כביכול מדבר אדם שנפטר מן העולם מתוך גרונו וכן הלאה. נומרולוגיה זה חישובים מספריים, ושוב, העיקרון פה, או הבעיה פה, זה הניסיון לחזות את העתיד, או היומרה לחזות את העתיד על סמך צירופים של מספרים. חלומות, פתרון חלומות, שגם כן יש כאלה שמתיימרים לומר לך על סמך החלום מה הולך להיות קדימה. ברמות קצת יותר מופרעות זה hunting houses, שדים ורוחות. זה לא רק בהוליווד, זאת אומרת, זה לא רק סרטים דמיוניים, יש גם דברים כאלה, או סיפורים על בתים רדופי רוחות וכן הלאה. תחומים נוספים זה מדיטציה, הילינג ותקשורים. מדיטציה זה גם כן כביכול זה מתחיל ממשהו מאוד רגוע ועניינו לתת לך להירגע וכן הלאה, אבל ברמות פנימיות גבוהות יותר זה מגיע לשימוש בשמות שנוגעים בעניינים של כישוף. אותו דבר הילינג באמצעויות של אנרגיות כאלה או אחרות, וכמובן תקשורים, מצב שמישהו טוען שהוא יכול לקשר אותך עם איזה מדריך רוחני או עם איזה נשמה או כוח רוחני וכן הלאה. כל הדברים האלה הם דברים ששומעים עליהם. אני לא בטוח שכל מי שיושב כאן או מי ששומע את השיעור הזה
מכיר את זה באופן בלתי אמצעי, אבל בטח שמענו על זה. או מחברים, או קראנו בספרים, או קראנו בעיתונים, ואינני יודע מה. אוקיי, בכל מקרה, אנחנו רוצים לנסות היום לראות מה עמדת היהדות בקשר לכל העניין הזה, ובואו נתחיל מהפסוקים בתורה. אז בפרשת השבוע, בפרק י"ח, כתוב כך: כי אתה בא אל הארץ אשר השם אלוהי אבותיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. אז זה פתיח. הפתיח הוא ספר דברים, משה רבנו אומר אותו לפני שעם ישראל נכנס לארץ, ולכן הרבה מאוד דברים שמופיעים בפרשיות השונות בספר דברים זה כי תבוא אל הארץ, כשתבוא אל הארץ, כשתחצו את הירדן, תיכנסו לארץ כנען. מה תפגשו בארץ כנען? את התרבות הכנענית. את הכנענים, את התרבות הכנענית. וכאן ובמקומות נוספים, בהקשרים שונים, כתוב על דברים מסוימים שהיו חלק מהתרבות הכנענית שהם מוגדרים כתועבה. פירוש המילה, התועבה הזאת היא תועבה שהשם מתעב אותה. כלומר, זה נקרא כביכול, כשם שאדם נגיד אוכל מאכל ומסתבר לו שהמאכל הזה מקולקל או יש לו טעם דוחה, אז הוא מתעב את המאכל הזה. אז מכאן הביטוי, לתעב זה להרחיק. כל הדברים שמוגדרים כתועבה, פה אנחנו נתייחס למה שברשימה הזאת, מוזכרים העניינים שקשורים לכישוף. הדברים האלה הם תועבת השם, כלומר השם מרחיק אותם, השם מתעב אותם. וכאן באה הרשימה. מה עושים אותם גויים, כלומר שבעת עמי כנען, בחלק הפולחני שלהם, שהוא הדבר שמוגדר כאן כתועבת השם? הוא מונה כאן תשעה תחומים. כי אתה בא אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש. אז זה דבר אחד. מעביר בנו וביתו באש, צריך להסביר את זה בהמשך מה זה אומר. קוסם קסמים, מעונן ומנחש ומחשף. וחובר חבר ושואל עובי ידעוני ודורש אל המתים. עכשיו כתוב פה שוב, עוד פעם התורה חוזרת על זה, כי תועבת השם כל עושה אלה, השם מתעב את אלה שעושים את הדברים האלה, ובגלל התועבות האלה, השם אלוהיך מוריש אותם מפניך. כלומר, הסיבה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו כשאנחנו חוצים את הירדן, לא תחיה כל נשמה, זה בגלל שהם עסקו בתועבות האלה, וזו רשימה שמופיעה כאן, של אותם דברים שקשורים לפולחן, לעבודה זרה, לכישוף. היו תועבות אחרות, שזה כל הנושא של עריות, כפי שמופיע בספר ויקרא, פרשת אחרי ופרשת קדושים, שגם בזה, כמעשה ארץ מצרים, אשר אני מוציא אתכם משם לא תעשו, כמעשה ארץ כנען, אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו, ושם יש את פרשת עריות. אבל זה תחומים שונים, בכל מקרה, הן עבודה זרה והן עריות מוגדרים כתועבת השם, השם מתעב אותם, ובגלל זה הייתה גזירת השמדה על שבעת עמי כנען. זה פירוש המילים, ובגלל התועבות האלה, השם אלוהיך מוריש אותם מפניך. אז אם כן, הוא מזהיר פה את עם ישראל, כשאתם נכנסים לארץ, תיזהרו לא לעסוק בדברים האלה. תמים תהיה עם השם אלוקיך, זה פסוק שצריך להבין אותו. תמים תהיה עם השם אלוקיך, כלומר, אל תעסוק בדברים האלה, כי כל הדברים האלה ברשימה הספציפית הזאת, יש הרבה דברים שמנסים לחזות את העתיד באמצעות הכוחות האלה, ובהמשך נסביר איך זה עובד. בכל מקרה הוא אומר לנו, תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים זה לא כמו הוראת המילה בעברית המודרנית. העברית הבין יהודאית היא עברית משובשת מאוד, שהרסה את יכולת ההבנה הנכונה של הדברים. המילה תמים בעברית המודרנית מתפרשת כמה? טמבל, נאיבי, אחד שלא שואל שאלות, נכון? תעשה וזהו. תמים תהיה שם. זה אף פעם לא הוראת המילה בתורה, לעולם. תמיד בתנ"ך, בתורה, המילה תמים משמעותה שלם, שלמות. תם ונשלם, נכון? תם ונשלם. תורת השם תמימה משיבת נפש, תמימה זה שלמה. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. מה, הוא היה יותר טמבל מבני דורו?
יותר נאיבי, שלם הוא היה. יעקב איש תם יושב אוהלים. ואפילו הביטוי שא תמים, שבעברית המודרנית המשובשת שיבשו אותו. מה זה שא תמים? אחד שמין שא כזה שמובילים אותו לטבח והוא חושב שלוקחים אותו למראה. וזה שיבוש נוראי של המושג. שא תמים הפירוש שא שאין בו מום, כי רק בעל חיים שאין בו מום אפשר להקריב אותו. לכן בכל המקומות בתורה, בכל מקום, תמים זה שלם. וגם כאן כשכתוב פה, אל תתעסק עם כל הנושא הזה של ניסיון לחזות את העתידות ולפרוץ מעבר לגבולות הטבע. ובסיכום של זה, כשכתוב תמים תהיה מה שם אלוקיך, אין הכוונה, תמים תהיה, זאת אומרת, אל תשאל שאלות וזהו. אלא תמים זה שלם. שלם תהיה עם השם אלוקיך, בהמשך נבהר את הדברים טוב יותר. בכל מקרה, אנחנו ברגע זה עושים סקירה של הפסוקים. אם כן, תראו הלאה מה הוא אומר. כי הגויים האלה, כלומר אותם שבעת עממי כנען, אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו. אגב, אני אסביר כבר עכשיו את המילה מעוננים, את המילה מעונן בעין. המילה מעונן זה מלשון עונה, זמן. בעצם מדובר פה על אסטרולוגיה, על אנשים שאומרים לך עונה מסוימת טובה לעשות דבר מסוים ועונה אחרת לא טובה לעשות דבר מסוים. זה פירוש המילה מעונן, כלומר שאומר לך שזמנים מסוימים הם טובים לדברים מסוימים וזמנים אחרים הם פחות טובים או לא טובים. אז הגויים האלה אשר אתה יורש אותם שבעת עממי כנען, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך. מה הוא מתכוון לומר פה? מה זאת אומרת ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך? אז כאן אני אתייחס בקצרה לסוגיה שחשוב לי להעלות אותה. תראו, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. והייחודיות של האדם זה השכל. כך רש"י מביא בצלמנו כדמותנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר מעשה אדם בצלמנו כדמותנו, אומר רש"י, בצלמנו כדמותנו להבין ולהסכים. זאת אומרת, הביטוי של האנושיות של האדם זה השכל והרצון ממילא להבין ולהסכים. עכשיו, הואיל והקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו את הרצון להסכים, יש כאן לכאורה בעיה. הקדוש ברוך הוא כביכול חוסם אותנו מלבטא את הסקרנות ואת הרצון להבין. הוא אומר לנו, תראו, כל הקבוצה הזאת של המחשבים למיניהם, ובהמשך נראה, כמעט כולם עוסקים בניסיון לפרוץ את מגבלות הזמן ולנסות לתאר לך את העתידות או לגלות מה יהיה קדימה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא, אל תתעסקו בזה. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אז על פניו זה נראה שזה במידה מסוימת קצת לא הגון. מצד אחד הוא נטע בנו את הסקרנות, מצד שני הוא אומר לנו, לא, אל תנסו לחזות, להגיע אל העתידות. אבל זה בדיוק הסיומת שכתובה כאן, בואו תראו. כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך, נביא מקרבך מאחיך כמוני יקים לך השם אלוהיך, אליו תשמעו. משה רבנו מדבר כאן והוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא חסם אתכם לחלוטין מבחינת היכולת או הרצון או השאיפה לדעת את העתידות. במקום כל התחומים שנמנו לאל, הוא נותן לנו אפשרות נכונה, והיא האפשרות של ההליכה לנביא, שהנביא יאמר לנו מה יהיה. זאת אומרת, אין פה מצב של חסימת הרצון של הסקרנות לברר, אלא ניטרול הערוצים הלא נכונים, ו הוא נותן לנו פה עכשיו את האלטרנטיבה, והאלטרנטיבה זה נבואה. נביא מקרבך מאחיך כמוני יקים לך השם אלוהיך, אליו תשמעו. ככל אשר שאלת מהם השם אלוקיך בחורב ביום הקהל אמור, מדבר פה על מעמד הר סיני, יום הקהל זה היום שבו עם ישראל נקרא למרגלות הר סיני. הקהל לי את העם והשמיעם את דבריי, ככל אשר שאלת מהם השם אלוקיך בחורב ביום הקהל אמור, לא אוסף עוד לשמוע את כל השם אלוהי ואת האש הגדולה הזאת, לא יראה עוד ולא אמות. ויאמר השם אליי, היטיבו אשר דיבר. הרי אז, אני אזכיר את זה גם בדרך אגב, מעמד הר סיני היה מעמד שבו הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, נכון? אנחנו קוראים לחג השבועות יום מתן תורתנו. אבל כל אחד שקצת עושה חשבון, רואה שזה לא מדויק, הרי לא קיבלנו את התורה בו' בסיוון.
התורה כוללת 613 מצוות. מתוך ה-613 הוזכרו רק 10, 10 הדיברות. וגם אותם לא קיבלנו, אלא שמענו בנבואה. אז למה היום הזה נקרא יום מתן תורה? הרי לא קיבלנו תורה. אז ברמה העקרונית, מכיוון שאמרנו נעשה ונשמע, התכוונו לקבל תורה. מבואר ברמב"ן ובמפרשים כאן שלמעשה הקדוש ברוך הוא התכוון לתת את כל התורה כולה במעמד הר סיני. אלא שאחרי לא תחמוד, אחרי הדיבר העשירי, בא העם למשה ואמר, לא אוסף עוד לשמוע את כל השם אלוהי ואת האש הגדולה הזאת לא יראה עוד ולא עמוד, ואתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, כמו שמתואר שם בספר בפרשת ויתחנן. והם באים למשה ואומרים, קרב אתה ושמע את אשר יאמר השם אלוקינו, ושמענו ועשינו. ועל זה הקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם אלי, יטיבו אשר דיברו. כלומר, אני מסכים איתם, שמה? נביא הקים להם מקרב החיים כמוך, ונתתי דבריי בפי, ודיבר עליהם את כל אשר עצבנו. כלומר, הם הבינו שלהיות במעמד של נבואה, כמו שהם היו במעמד הר סיני, זה גדול עליהם. זה גדול עליהם מבחינה זו, כתוב בגמרא במסכת שבת, שעל כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, פרחה נשמתם. לכן הם פחדו, פן תאכלנו האש הגדולה הזאת. והם אחרי 10 הדיברות עצרו את מעמד הר סיני. והקדוש ברוך הוא הסכים איתם, ואמר להם, היטיבו כל אשר דיברו, בסדר, אז אם כך, אני תעלה עליי להר, תהיה איתי 40 יום ו-40 לילה, אני אלמד אותך את כל התורה, כך הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואתה תלמד אותם. ולא רק זה, אלא גם מכאן ואילך לדורות, נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפי ודיבר עליהם את כל אשר עצבנו. והיה איש אשר לא ישמע את דברי אשר ידבר בשמי, אנוכי ידרוש מעימו. זאת אומרת, כאן הוא מבטיח לנו שתהיו נביאים במהלך הדורות. זה הובטח כבר במעמד הר סיני, זה מה שמתחדש פה. כלומר, כאן בספר דברים בפרק י"ח בפרשת שופטים, מגלה לנו משה רבנו, כלומר, מגלה לנו התורה, שזאת הייתה הבקשה וההבטחה שהקדוש ברוך הוא אמר, היטיבו כל אשר דיברו, זה להבטיח שיהיו לנו נביאים במהלך הדורות, חוץ ממשה, אחרי משה, לאורך הדורות, שדרכם הקדוש ברוך הוא יגלה את מה שהוא רוצה לגלות, יאמר את מה שהוא יוצא לומר לעם ישראל. נביא הקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפיו. עכשיו, הפסוקים הבאים שואלים שאלה. עוד לפני השאלה. אך הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי אשר לא ציוויתיו לדבר ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא יום. וכאן השאלה. וכי תאמר בלבבך, איכה נדע את הדבר אשר לא דיברו השם? אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, אשר ידבר הנביא בשם השם ולא יהיה הדבר, ולא יבוא, הוא הדבר אשר לא דיברו השם. בזדון דיברו הנביא לא תגור ממנו. וכאן נמצא ההבדל המהותי בין הנבואה לבין הכישוף על כל מחלקותיו, כפי שראינו בתחילת הקטע הזה, ועכשיו נפרט את הדברים קצת יותר. בסדר? ננסה עכשיו להבין מה קורה כאן. כלומר, מה פירוש קודם כל הרשימה הזאת. אז בואו נחזור אליה אחד לאחד. כאמור, התורה מונית 9 תחומים. לא יימצא בך. מעביר בנו וביתו באש. אז צריך להבין מה זה. קוסם קסמים. גם את זה צריך להבין מה... גם את זה צריך להבין, וזה לא מה שאנחנו רגילים. שוב, העברית המודרנית. היום קוסם זה דבר נחמד, נכון? זה אדם חביב כזה שעושה כל מיני תעלולים וקסמים, ועושה אנטרטיימנט, עושה שעשוע, נכון? לא על זה מדובר פה. לא מדובר על תרגילים באחיזת עיניים, מדובר פה על משהו אחר. קוסם קסמים זה משהו אחר, עוד נראה בהמשך. מעונן אמרנו, אסטרולוג, שאומר עונה זו טובה לזה ועונה זו טובה לדבר אחר. מנחש, נראה בהמשך, מחשף, חובר חבר, שואל אוב וידעוני ודורש אל המתים. זאת הרשימה שמופיעה בפרשה שלנו של הדברים האסורים. עכשיו בואו ננסה להבין אותם אחד לאחד, נתחיל מהפסוקים בתורה שיכולים קצת יותר לשפוך אור. כי בפסוק שראינו פה כתוב, לא יימצא בך מעביר בנו וביתו באש. מה זה בדיוק אומר? מה זאת אומרת מעביר בנו וביתו באש? אז במקום אחר בתורה, בספר דברים פרק י' ב', כתוב כך. כי אחרית השם אלוקיך את הגויים אשר אתה בא שם על הרשת אותם מפניך וירשת אותם וישבת בארצם. הישמר לך, פן תנקש אחריהם אחרי שעמדה מפניך ופן תדרוש לאלוהים לאמור,
איכה יעבדו הגויים האלה את אלוהים ויעשה כן גם אני. לא תעשה כן להשם אלוקיך, כי כל תועבת השם אשר שנא עשו לאלוהים. הנה כאן מוזכר העניין של תועבת השם, כן? ועכשיו הוא מפרט קצת יותר, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהים. אז כאן יש לנו קצת יותר פירוט לגבי מה זאת אומרת מעביר בנו וביתו באש. שורפים את בניהם ובנותיהם. וגם פה הדברים עדיין לא לגמרי ברורים, מה זאת אומרת? אז נראה בהמשך בדברי הרמב״ם ובדברי רש"י, נוכל להבין את הדברים יותר טוב. במקום נוסף, בספר ויקרא פרק י"ח, כמו שאמרתי לכם, גם שם יש רשימה של הדברים המתועבים שעשו שבעת עממי כנען. בעיקר שם יש רשימה שלמה של פרשת עריות, אבל בתוך כל הרשימה שם מוזכר העניין הזה גם, בואו נראה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, אני השם אלוהיכם. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם, אני השם אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני השם. והדבר הראשון שהוא מזכיר כאן, זה הדברים שכך נהגו אנשי ארץ מצרים ואנשי ארץ כנען, ומזרעך לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני השם. ועבודת המולך הייתה בדיוק העניין הזה של העברה של הבנים והבנות, זה נקרא מזרעך לא תיתן להעביר למולך, בין שתי מדורות של אש, עוד רגע נראה. במקום נוסף, בספר ויקרא, וידבר השם אל משה לאמור, ובני ישראל תאמר, איש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בישראל, אשר ייתן מזרעו למולך, מות יומת. עם הארץ ירגמו באבן, ואני אתן את פניי באיש ההוא והכרתי אותו מקרב עמו, כי מזרעו נתן למולך, למען טמא את מקדשי ומחלל את שם קודשי. ואם העלם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא ובתיתו מזרעו למולך, לבלתי אמית אותו, ושמתי אני את פניי באיש ההוא ובמשפחתו, והכרתי אותו ואת כל הזונים אחריו לזנות אחרי המולך מקרב עמם. אז זה בקשר לעניין של מעביר בנו וביתו באש, שזה המולך, בניהם ובנותיהם ישרפו באש לאלוהים. פירוט נוסף, במקומות נוספים, על חלק מהרשימה שמוזכרת אצלנו כאן בפרשת שופטים, זה שוב בספר ויקרא פרשת אחרי מות, קדושים, והנפש אשר תפנה אל האובות ואל הידעונים לזנות אחריהם, ונתתי את פניי בנפש ההיא והכרעתי אותו מקרב עמו. זה בפסוק ו', בהמשך הפרק הזה שם, בסוף הפרשה, והייתם לי קדושים כי קדוש אני השם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. ואיש או אישה כי יהיה בהם אוב או ידעוני מות יומתו באבן ירגמו אותם דמיהם בם. אוב וידעוני. עכשיו בואו נלך לרש"י וננסה לראות איך רש"י מסכם מתוך הגמרא ומתוך המדרשים מה פירוש התחומים האלה, מה זאת אומרת מעביר בנו וביתו באש. אז אומר רש"י כאן, מעביר בנו וביתו באש הוא עבודת המולך, עושה מדורות אש מכאן ומכאן ומעבירו בין שתיהם. עכשיו צריך לדעת שרש"י מצטט אומנם את הגמרא, אבל יש במפרשים חילוקי דעות בשאלה מה הם בדיוק היו עושים ואיך זה היה בדיוק. זאת אומרת, אני לא מדבר עכשיו על מה היה האפקט של זה, אבל איך זה היה מעשה טכנית. היו מדליקים שתי מדורות של אש, אחת מהצד הזה ואחת מהצד הזה, והאב היה מעביר את בנו או את ביתו בין שתי המדורות האלה. עכשיו השאלה היא, האם הם היו שורפים את הילדים למוות או לא? וזה לא פשוט שכן. זאת אומרת, זה לא פשוט שכן היו שורפים אותם למוות. האיסור הוא עצם הלהעביר אותם, אולי הם נחרכים קצת באש, אבל הם לא נשרפים עד כדי כך שהם מתים, כן? אבל בפסוק כתוב, ישרפו את בניהם ואת בנותיהם, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש. השאלה מה פירוש ישרפו באש? ישרפו באש והם הורגים אותם? או שזה היה חלק מהפולחן של העברתם בין שתי המדורות האלה. בכל מקרה זה מה שרש"י אומר. הלאה, מעביר בנו ואיתו באש, קוסם קסמים. מה זה קוסם קסמים? איזה הוא קוסם? האוחז את מקלו ואומר אם אלך אם לא אלך. אז כאן, שוב, התיאור הוא לא מפורט מאוד, אבל הוא אומר ככה, וזה מופיע גם בדברי הנביאים במקומות שונים, שהם שואלים במקל. מה זאת אומרת? פעם היו משתמשים במקל, בעיקר הקוסמים והמחשפים, שהיו אנשים לא צעירים בדרך כלל, כן? אז הם היו הולכים עם מקלון הליכה, עם מקל הליכה. עכשיו, כשהולכים עם המקל הזה, לאו דווקא אנשים מבוגרים, גם אנשים חשובים, למשל מלך, יש לו תמיד שרביט של המלך, אנשים חשובים הולכים עם
אז הקוסמים והמחשבים שהיה להם איזה מין מעמד של איזה אנשים ספיריטואליים, אנשים רוחניים, היו הולכים עם, עם המקל הזה, ועם המקל הזה הם היו מנחשים, הם היו מזיזים אותו לכאן או לכאן, ולפי זה היו קובעים לאנשים אם זה יצליח או לא יצליח, אם תלך בדרך הזאת או לא תלך בדרך הזאת. היה להם איזה פולחן מסביב לעניין הזה, וזה הדבר שנקרא קוסם קסמים. ככה שמביא פה, וזה כאמור סיכום מדברי הגמרא. איזה הוא קוסם האוחז את מקלו ואומר אם אלך, אם לא אלך. מעונן, אומר רש"י, אלו נותני עונות, שאומרים עונה פלונית יפה להתחיל. נגיד, להתחיל ביזנס חדש, להתחיל עסק, להתחיל איזשהו דבר. העונה הזאת או הזמן הזה זה טוב. זה בעצם אסטרולוגיה. מנחש, אז יש מעונן ויש מנחש. מה זה מנחש? פתאום נפלה מפיו. צבי הפסיקו בדרך, מקלו נפל מידו. אירוע מסוים שקרה במפתיע. אתם מכירים את העניין הזה? חתול שחור עבר. כן? אז זה העניין שנקרא ניחוש. וואו, זה סימן לא טוב. זה נקרא ניחוש, וזה... הדברים האלה, שימו לב, הדברים האלה הם דברים שהקדוש ברוך הוא מתאב אותם. ויש בהם סיכון גדול מאוד מבחינה רוחנית. זה נראה לאנשים דבר של מה בכך, אבל זה לא. בשביל זה בדיוק אנחנו מנסים לתת את השיעור הזה, בשיעור הזה להבין את הדברים האלה. מה זה חובר חבר? וחובר חבר זה מלשון חיבור. שמצרף נחשים או עקרבים או שאר חיות למקום אחד. שוב, זה היה חלק מטקס שלם, טקס פולחני, שאיתו או באמצעותו היו מצליחים או טוענים שהם מחברים פרטים של אינפורמציה ואיתם נותנים הוראות לאנשים להתנהג כך או להתנהג אחרת. אז או שהם מצרפים נחשים או עקרבים או כל מיני חיות אחרות, זה נקרא חובר חבר. שואל אוב ואידאוני, אומר רש"י, מה זה שואל אוב? זה מחשפות, סוג של כישוף, ששמו פתאום הוא מדבר משכיו ומעלה את המת בבית השכי שלו. אז זה מין סוג של מדיום כזה, מה שהיום קוראים מדיום, שטוען שהוא מתקשר עם מתים, אז הדבר הזה נקרא פתאום, כלומר, זה כאילו קשור למילה פה וכן הלאה, הם מדברים לא מהגרון או מהפה, אלא כביכול מדברים מהבטן, משכיו, זה הכל כאילו יוצא ממקום אחר, וזה העניין של אוב. אבל למה זה אסור? זה עוד לא דיברתי. קודם כל ננסה להבין מה זה. אחרי זה נראה למה התורה אוסרת את זה, ואיפה הבעיה בזה, ומה... הלאה. וידעוני, אז יש אוב ויש ידעוני. מה זה ידעוני? אומר רש"י, מכניס עצם חיה ששמה ידועה לתוך פיו, ומדבר העצם על ידי מחשבות. כלומר, יש פה איזה קול שכביכול יוצא מהאובייקט, מהעצם הזה. ודורש אל המתים הנשאל בגולגולת. אז היום דורש אל המתים זה לא סיאנסים, זה משהו כללי יותר. הנשאל בגולגולת זה שהוא לוקח גולגולת של אדם שמת ודרך זה עושה את הפולחן של האופן שבו כאילו מגיע לאינפורמציה שאיתה אותה הוא נותן כהנחיה לאנשים. כל הדברים האלה זה בעצם פירוט הדברים כפי שרש"י מפרט את הדברים שמתוארים ברשימה שמופיעה בתורה בפסוקים האלה. בואו נראה רגע את הרמב״ם. הרמב״ם מבאר את הדברים האלה גם, ונראה, יש פה תוספת דברים בדבריו של הרמב״ם. אז הרמב״ם הזה נמצא בהלכות עבודת כוכבים, פרק י"ד. אין מנחשים כעובדי כוכבים, שנאמר לא תנחשו. שואל הרמב״ם, כיצד הוא הניחוש? כגון אלו שאומרים הועיל ונפלה פיתי מפי. או שנפל מקלי מידי, איני הולך למקום פלוני היום, שאם אלך, אין חפצי נעשים. או הוא אומר, הועיל ועבר שועל מימיני, איני יוצא מפתח ביתי היום, שאם אצא יפגעני אדם רמאי, כי השועל הוא ערמומי. אם פתאום הוא פוגש שועל, סימן שמישהו ירמה אותי היום. אז זה כל מיני סימנים כאלה של ניחוש. וכן אלו ששומעים צפצוף האוב ואומרים, יהיה כך ולא יהיה כך. טוב לעשות דבר פלוני ורע לעשות דבר פלוני. וכן אלו שאומרים, שחוט תרנגול זה, שקרה ערבית. פעם היו אנשים, היה להם לול בבית. זאת אומרת, היו פארמרס, היו... אז תרנגול בדרך כלל קורה בבוקר. נכון? קריאת התרנגול היא בבוקר, עם שחר. מה קורה אם התרנגול קרה בלילה? משהו השתבש אצלו, זה תרנגול מסוכן, צריך לשחוט אותו. עוד כל מיני דברים כאלה.
זה חלק מהעניין של ניחוש. שחוט תרנגולת זו שקראה כמו תרנגול. מה היא מקרקרת כמו תרנגול? משהו לא בסדר, צריך לשחוט אותה. וכן המשים סימנים לעצמו. אם יערה לי כך וכך, אעשה דבר פלוני. ואם לא יערה לי, לא אעשה. כאליעזר עבד אברהם. והיה הנערה אשר אומר לה, תקדש ושתה. וכן כל כך יוצא בדברים הללו, האלו הכל אסור. וכל העושה מעשה מפני דבר מדברים אלו לוקה. זאת אומרת, מה שהוא אומר פה זה שלא רק שאסור לעשות את הדברים האלה, אלא גם אם מישהו אמר לך, אתה לא עשית, מישהו אמר לך, ואתה לוקח אותו בחשבון ומתנהל לפי האינפורמציה הזאת, זה חלק מאיסור ניחוש. זאת אומרת, אסור להתנהג, לפעול על סמך הניחושים האלה. זה מנחש. איזה הוא קוסם? שואל הרמב״ם, הלאה, בהלכה רב. זה העושה מעשה משאר מעשיות כדי שישום ותפנה מחשבתו מכל הדברים. ישום הכוונה שהוא מתרכז, הוא ישום מלשון שממה. כלומר, מפנה את כל המחשבות שלו ומתרכז במשהו, מתרכז מאוד חזק במשהו. זה העושה מעשה משאר מעשיות כדי שישום ותפנה מחשבתו מכל הדברים עד שיאמר דברים שעתידים להיות. כלומר, זה כאילו מה שנקרא מדיטציה. מדיטציה, אני מפנה את המחשבות, מתרכז בדבר מסוים, ואז הוא מתחיל לומר כל מיני דברים שעתידים להיות. ויאמר דבר פלוני עתיד להיות, או אינו, ויהיה או לא יהיה, או שיאמר שראוי לעשות כן, וייזהרו מכך. ויש מן הקוסמים שמשמשים בחול או באבנים, כל מיני צורות של, כל מיני אביזרים שהם מתרכזים בהם וכן הלאה. ויש מי שגוהר לארץ וינוע וצועק, ויש מי שמסתכל במראה של ברזל, או טרנס, או מצב של ריכוז במראה. נכון? מכירים את המראה המחושפת מהסרטים? זה, מראה של ברזל. או בעששית, ומדמים ואומרים, ויש מי שנושא מקל בידו ונשען עליו, הוא מכה בו עד שתיפנה מחשבתו ומדבר, והוא שהנביא אומר, עמי בעצו ישאל ומקלו יגיד לו. זה מופיע בנבואה כתוכיחה שהנביא מוכיח את עם ישראל שהם נדרשים לדברים האלה. אסור לקסום ולשאול לקוסם. זאת אומרת, אסור בעצמך לעשות את הקסמים האלה ואת כל הדברים האלה, ואסור גם ללכת לשאול מישהו שעוסק בדברים האלה. אלא שהשואל הקוסם מקים אותו מכת מרדות, אבל הקוסם עצמו אם עשה מעשה מכל אלו וכיוצא בהם לוקה. שנאמר, לא ימצא בך מעביר בנו וביתו קוסם קסמים, זאת אומרת, זה לאו. העונש על איסורי לאו בתורה הוא עונש מלכות. ממשיך הרמב״ם, איזה הוא מעונן? אלו נותני עיתים שאומרים בהצטגננות, יום פלוני טוב, יום פלוני רע. יום פלוני ראוי לעשות במלאכה פלונית, שנה פלונית או חודש פלוני רע לדבר פלוני, זה אסטרולוגיה. אז אסור להידרש לזה ואסור לפעול לפי זה. שני דברים, אסור ללכת לכאלה שמדברים, אסור בעצמך לעסוק בזה. ואסור לעשות, לקבל החלטות על סמך דברים כאלה שנאמרים. אסור לעונן, אף על פי שלא עשה מעשה, אלא הודיע אותם הכזבים שהכסילים מדמים שהם דברי אמת ודברי חכמים. עכשיו שימו לב, הרמב״ם קובע פה חד משמעי שמדובר פה בשקר. זאת אומרת, אין אמת בדברים האלה. אנשים מאמינים בזה בכל זאת, אנחנו נראה בהמשך, למה? אבל מצד האמת, זה דברים לא נכונים. אז אסור לעונן, כלומר לעסוק בזה, גם אם אתה לא עושה מעשה. רק אתה רוצה לדעת מה יהיה. אז אתה לומד את השיטה הזאת ועוסק בזה, אסור לעשות את זה. וכל העושה מפני ההסתגננות, כלומר יש את מי שלא עשה מעשה, אבל יש אנשים שמקבלים החלטות מפני העצות האסטרולוגיות האלה. וכל העושה מפני ההסתגננות וכיוון מלאכתו או הליכתו באותה העת שקבעו עוברי השמיים, הרי זה לוקה, שנאמר לא תעוננו, וכן האוחז את העיניים ומדמה בפני הרואים שעושה מעשה תימהון והוא לא עשה, הרי הוא בכלל מעונן ולוקה. אנשים שמתחזים להיות ידעונים, שהם יודעים כל מיני דברים, לא קשור לידעוניות, מה נדבר על הידעוני, אבל אנשים שעושים כל מיני דברים ומאחזים את העיניים של האנשים ונותנים להם הרגשה שוואו, יש להם כוחות. אז הדבר הזה הוא בכלל לא תנחש. בכלל מעונן. מה זה חובר חבר? אז ראינו ברש"י, מה זה חובר חבר? שהוא אוסף בעלי חיים, נחשים, עקרבים או בעלי חיים אחרים. תראו איך הרמב"ם מגדיר את זה פה. איזה הוא חובר חבר? זה שמדבר בדברים שאינם לשון עם ואין להם עניין. ג'יבריש.
מדבר בכל מיני עברות, אומר כל מיני מילים מוזרות שאין שפה כזאת בעולם, הוא מעלה על דעתו בסכנותו שאותם הדברים מועילים, עד שהם אומרים שהאומר כך וכך על הנחש או על העקרב אינו מזיק. כל מיני לחשים, שאם אתה תאמר את זה, אז הנחש הזה לא יזיק, או העקרב הזה לא יזיק, בעקבות האמירה הזאת. והאומר כך וכך על האיש אינו ניזוק, ומהם האוחז בידו בעת שמדבר מפתח, או סלע, וכיוצא בדברים הללו, הכל אסור. לפעמים לוקחים איזה אובייקט, ומתרכזים בו, וטוענים, וכדור בדולח, כל הדברים האלה, הכל זה בכלל כל הדברים האסורים האלה. והחובר עצמו, שאחז בידו כלום, דבר, משהו, או שעשה מעשה עם דיבורו, אפילו הראה באצבעו, הרי זה לוקה, שנאמר לא ימצא בך קוסם קסמים וחובר חבר. אבל אם אמר דברים בלבד ולא הניד, לא אצבע ולא ראש ולא היה בידו כלום, וכן אמר אדם שאמר עליו החובר חבר, אותם הקולות, והוא יושב לפניו ומדמה שיש לו בזה הנאה, מכין אותו מכת מרדות מפני שמשתתף בסכלות החבר, אבל וכל אותן הקולות והשמות המשונים והמכוערים לא יראו וגם הטב אין אותם. זאת אומרת, הרמב"ם פה מחלק, הוא מביא את הדברים להלכה, אז הוא מביא שיש דברים שהם איסור לאו, ועליו יש מלכות, שזה 39 מלכות, ויש דברים שמקים אותו מכת מרדות, שזה רק להתראה, זה לא למתת מלכות שמחויב בהם מי שעובר על הלאו. הלוחש על המכה, עכשיו שימו לב לזה, זה מעניין. הלוחש על המכה וקורא פסוק מן התורה. נכון. וכן הקורא על התינוק שלא יבעט. יבעט הכוונה היא שהוא לא ייבהל, לא יפחד. תינוק שפוחד וכל הזמן בוכה. אז יש כאלה שאומרים, יש לי פטנט, אתה קורא פסוק מסוים, הפסוק הזה פותר את הבעיה. עכשיו הוא יודע איזה פסוק, והוא אומר את הפסוק הזה. אז או על התינוק או על המכה, כדי לרפא את המכה, קורא פסוק מן התורה. והמניח ספר תורה או תפילין על הקטן בשביל שישן, מין גם כן אמונה שמישהו יכול ככה לפתח. אומר הרמב"ם, שימו לב לדברים האלה, לא די להם שהם בכלל מנחשים וחוברים, הם נמצאים בתוך התחום האסור הזה, אלא שהם בכלל הכופרים בתורה, שהרי הם עושים דברי תורה רפואת הגוף ואינם אלא רפואת נפשות. ולכן להשתמש בתורה כדי לפתור בעיות פיזיות זה כפירה בתורה, ככה הרמב"ם אומר. לא בטוח שאם הרמב"ם היה ליד, הוא היה ממליץ לעשות את זה. כך כתוב פה, כך כתוב כאן. כולם עושים את זה? לא כולם, אשתי לא עשתה את זה. הלוחש על המכה, וקורא פסוק מן התורה, וכן הקורא על התינוק שלא יבעט, והמניח ספר תורה או תפילין על הקטן בשביל שישן. לא די להם שהם בכלל מנחשים וחוברים, אלא שהם בכלל הכופרים בתורה, שהם עושים דברי תורה רפואת הגוף ואינם אלא רפואת נפשות, שנאמר והיו חיים לנפשך. אבל הבריא שקרא פסוקים ומזמור מתהילים כדי שתגן עליו זכות קריאתן וינצל מצרות ומנזקים, הרי זה מותר. אז יש פה היתר, צריך להתיר, לא לקרוא תהילים כדי שאדם לא ינזק. אבל בשביל אחרים, לא? אולי. בכל מקרה, אני קורא לכם מה שכותב כאן הרמב"ם, בסדר? לקחת אבל דברי תורה ולעסוק בהם כמאות, תורה, אני לא יודע, ספרים אחרים אני לא יודע, אבל ספר, פסוק מן התורה, פסוקים מחמישה חומשי תורה, ולהשתמש בהם בתור קמיה, זה דבר שהוא בכלל מנחש וחובר חבר. רוב הפסוק שפסוק ויהיו חיים לנפשך, שזה רפואת הנפשות, אבל יש לי שאלה, האם מילה נפש שייך גם כן לגוף? הרמב"ם בהקשר הזה בוודאות אומר שזה לא הגוף. במקומות שונים, תלוי בקונטקסט, תלוי בהקשר, המילה נפש יכולה להתייחס גם לגוף. אבל כאן הרמב"ם מדבר בפירוש, הוא אומר בפירוש, שלא מדובר פה על אי אפשר להשתמש בתורה כדי, בפסוקים בתורה כדי לרפא בעיות פיזיות. הבנתי, אבל אני לא מבין המקור של הרמב"ם ויהיו חיים לנפשך שזה קשור לנפש, כאן הוא אומר, זה קשור לנשמה. זה נפש שייך לגוף. אבל בעניין הזה הוא עושה הבחנה בדיוק בין הגוף לבין הנפש.
הוא אומר שזה לא רפואת הגוף, אלא רפואת הנפש. אני יודע שהוא מתכוון לומר... זה פרופסור, כן, אבל אני לא הבין למה הוא... אוקיי, בסדר, אפשר לא להבין, בסדר, אבל זה מה שהוא אומר. כן. איזה הוא דורש על המתים? בתוך הרשימה הזאת כתוב, לא יימצא בך ודורש על המתים. מה זה דורש על המתים? אומר הרמב"ם בהלכות עבודת כוכבים, איזה הוא דורש על המתים? זה המרעיב את עצמו והולך ולן בבית הקברות כדי שיבוא מת בחלום ויודיעו מה ששאל עליו. אז יש כל מיני צורות של דרישה אל המתים, זה אחת מהן. אדם שמתענה והולך ללון בבית קברות כדי לקבל אינפורמציה מן המתים. ויש אחרים שהם לובשים מלבושים ידועים ואומרים דברים. כלומר, יש גם לבוש של אנשים שעוסקים בפולחן הזה, אצל אומות העולם, בכל מיני רופאי אלים. אז הם צריכים ללבוש לבושים, לבושים מסוימים, ויש להם גם פולחן, ומקטירים כתורת ידועה. כלומר, יש להם איזה סממנים מסוימים שהם עושים אותה בתור כתורת וישנים לבדם כדי שיבוא מת פלוני ויספר עמו בחלום. אז הוא מדבר פה על כל מיני צורות של התקשרות למתים, ובשורה התחתונה, כללו של דבר, כל העושה כדי שיבוא המת ויודיענו, לוקה. שנאמר, לא ימצא לך מעביר בנו ולתורש ודורש אל המתים, כל דרישה אל המתים אסורה. בכל דרך שהיא. זאת אומרת, להוריד נשמה בסיאנס, דברים כאלה, כל מצב שבו אתה הולך אל המת כדי שהמת יודיע לך דברים, זה אסור. עכשיו השאלה הגדולה, איפה השואל שכבר קיבל תשובה? שאל פה מישהו למה כל זה, למה זה אסור? אז קודם כל ניסינו להבין את הרשימה, אז הבנו איכשהו את הרשימה. עכשיו בואו ננסה להבין מה העניין של האיסור. טוב, יש פה עוד המשך לדברים אחרים, לדברים נוספים. אוקיי, בואו נראה את המשך, שתי הלכות נוספות ברמב״ם, לפני שנסביר את זה. אסור לשאול בעל אוב או בעל ידעוני, שנאמר לא ימצא בך מעביר באוב איתו, שואל אוב וידעוני, נמצאת הלמד שבעל אוב וידעוני עצמם בסקילה, כתוב, ואיש או אישה כי ימצא בהם אוב או ידעוני מות יומתו, זאת אומרת, אלה שבעצמם מעלים את הנשמות או מתקשרים על המתים, אבל אלה שהולכים לשאול אותם והנשאל בהם בעזרה, הוא מקין אותו מכת מרדות, ואם כיוון מעשה ועשה כפי מאמרם, לוקה. אז יש פה שלוש מדרגות. מי שעוסק בזה בעצמו, או וידעוני, כלומר, מתקשר עם מתים, זה עונש מוות, בזמן שנהג עונש מוות. מי ששואל אותם, זה מכת מרדות, ומי שמקבל החלטות לפי ההמלצות שלהם, זה מלכות. זה הוא עובר עליו של לא תמחשו. והמחשף חייב סקילה. מה זה מחשף? הוא שעשה מעשה כשפים. אז המחשפים זה כבר סיפור נוסף, גדול יותר. למעשה כל המחלקה, כל הדברים האלה הם פרטים בתוך המחלקה שנקראת כישוף. עכשיו, פה הוא מדבר על מחשף באופן פרטני, המחשף חייב סקילה, אחרי שראינו רוב ידעוני, אז המחשף חייב סקילה, והוא שעשה מעשה כשפים. אבל האוחז את העיניים, והוא שיראה שעשה והוא לא עשה, אז זה לוקה מכת מרדות, מפני שלאו זה שנאמר במחשף בכלל לא יימצא בך הוא, ולאו שניתן לעזרת מיתת בית דין הוא, ואלוקים עליו שנאמר מכשפה לא תחיה. אז טוב, זה פרטים שהרמב"ם מביא להלכה. מבחינתנו ברגע זה אנחנו רק רוצים להבין מה פשר הדברים האלה. עמדת הרמב"ם פה היא מאוד מעניינת, היא אופיינית לרמב"ם, בואו נראה מה הוא אומר בסיכום של הדברים. ודברים אלו כולם, כל הדברים שנזכרו לאל, דברי שקר וכזב, והם שהטעו בהם עובדי כוכבים הקדמונים לגוי הארצות כדי שינהגו אחריהם. כלומר, הרמב"ם טוען שזה שקר גמור. כל האינפורמציה שהם מביאים באמצעות כל הצינורות האלה והכלים האלה והתחומים האלה, האינפורמציה שהם מביאים היא לא אמיתית, היא שקר. עכשיו, אם זה שקר מאוד ברור, איך הם הצליחו לקחת, לסחוב אחריהם את ההמונים? בסדר? אבל הוא טוען שזה שקר. בואו נראה עליו. ואין ראוי לישראל שהם חכמים מחוכמים להימשך בהבלים אלו, ולא לעלות על לב שיש בהם תועלת. זאת אומרת, לא רק שלעם ישראל אין שייכות לעניין הזה כי זה הבל, אסור גם לחשוב שאולי יש בזה משהו. אין בהם תועלת, שנאמר כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, ונאמר כי הגויים האלה שאתה יורש אותם אל מעוננים והם כוסבים משמעו ואתה לא כן, זאת אומרת אתה לא שייך לזה.
כל המאמין בדברים הללו וכיוצא בהם, הוא מחשב בליבו שהם אמת, הוא דבר חוכמה. אבל התורה הסרטן אינו אלא מן השכלים ומחוסרי הדעת. העמדה של הרמב"ם פה היא מאוד ברורה, כל זה שקר וכזב, אין מה לעלות על הדעת בכלל שאולי זה נכון, וכל מי שחושב, אתה יודע מה, זה נכון, רק הקדוש ברוך הוא אסר עלינו. הוא אומר שמי שחושב ככה הוא אינו אלא בכלל השכלים ומחוסרי הדעת. אבל בעלי החוכמה ותמימי הדעת, כלומר שדעתם שלמה, זה נקרא תמימי הדעת, ידעו בראיות ברורות שכל אלו הדברים שאסרה תורה אינם דברי חוכמה, אלא תוהו והבל שנמשכו בהם חסרי הדעת ונטשו כל דרכי האמת בגללם, ומפני זה אמרה תורה כשהזהירה על כל אלו ההבלים, תמים תהיה עם השם אלוקיך, ונזכור שוב, תמים זה שלם. אז רק מישהו חסר, חסר בינה, חסר דעת, יכול לחשוב שיש בדברים האלה ממש. זו עמדתו הנחרצת של הרמב"ן. הרמב"ן מביא, כמובן מסכים שאסור, שכל הדברים האלה אסורים, אבל הוא אומר דבר אחר קצת בהסבר הדברים. בואו נדלג לדבריו של הרמב"ן, תראו מה הוא אומר. לא תלמד לעשות כתועבת הגויים האלה. גם זו מצווה מבוארת, שכבר אמרו כמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, חוקותיהם לא תלכו. ואתה יזכיר מעשיהם ויאמר שהם תועבה לפני השם. ויזכיר מעביר בנו וביתו באש, והוא מין ממיני הכישוף על דרך הפשט. או המולך על דעת רבותינו, והוא האמת כמו שפירשתי במקומו, ראינו שגם רש"י מביא את זה באמת דברי הגמרא. והזכיר מחשף שם כולל לכל הכשפים, וחובר חבר ושואל לו וידעוני, והם פרטים בכישוף. כן? אז כל הדבר הזה כולו הוא כישוף, עכשיו יש פרטים בזה, ועשה אותם גם לשואל ולדורש של המתים כאוב עצמו, ובכל עניין שידרוש עליהם. והזכיר קוסם קסמים, והיא מחשבה בעתידות בכלל, ולשון קסם על שפתי מלך במשפט לא ימעל פיו. פסוק במשלי. כמו שאמר בלעם בן באור הקוסם. שוב, מה בלעם בן באור היה? הוא ניסה להגיד את העתידות, נכון? אז, אבל הוא עשה, הוא במקצוע שלו, לפני שהקדוש ברוך הוא הפך לו את הכללה לברכה, במקצוע שלו הוא היה קוסם, וזה הוא עשה. וזה הוא עסק שמה, לכן בלק הלך לקבל או לבקש את שירותיו. והיה מנחש, כמו שנאמר בו, ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים. זאת אומרת, כל הצורת חיזוי שלו הייתה באמצעות ניחוש. הוא כתיב, כסמינה לי באוב, כך שאול ביקש מבעלת האוב, אנחנו נראה את זה בהמשך, והזכיר בפרט מעונן. כלומר, בפרטים, ראינו, בגדול, כל זה כישוף. עכשיו, בפרטים יש מעונן, והוא היודע בעננים. אז הוא מפרש את זה לא רק מלשון עונות, אלא מלשון עננים. אם העננים הם בצורה כזאת, בצורה אחרת, אם הם הולכים מהר, הולכים לאט וכן הלאה. הוא מנחש, הוא המביט בעופות, בכנפיהם או בצפצוף העופות. כי עניין שכתוב, כי עוף השמיים יוליך את הכל ובעל כנפיים יגיד דבר. והוא לשון נגזר, אז למה זה נקרא מנחש? מלשון חשתי ולא התמהמתי. אז הרמב"ן מבאר את המילה מנחש מלשון מהירות. חשתי זה לחוש לעזרה, לחוש למישהו, זאת אומרת ללכת מהר, לקבל מידע על דברים שעתידים להיות לפני שהם קורים, זה נקרא מנחש. שכל מה שימהר להודיע בעתיד, קודם היותו ייקרא נחש, כלומר נחיש ונקדים לדעת. ואמר הכתוב כי תועבת השם כל עושה אלה. שימו לב, ולא אמר עושה כל אלה, כי הכתוב ידבר על רובם של הדברים האלה, שהם מוגדרים כתועבה, כי המעונן והמנחש אינה תועבה. ולא הוריש הכנענים בעבורם. הרמב"ן אומר פה שבגלל התועבות האלה השם הוריש אותם מפניך, זה לא כולל את כל הרשימה. למשל, מנחש ומעונן, לא, הם לא מוגדרים כתועבה. מסביר הרמב"ן למה? כי כל בני האדם יתאבו לדעת העתידות. העתידות לאמור, כל אנשים, כל אדם בעולם רוצה לדעת מה הולך לקרוא לו, ומתעסקים בחוכמות רבות כאלה לדעתם. עכשיו הרמב"ן עובר לנסות להסביר את העניין הזה, הוא מסביר קצת, הרמח"ל מסביר עוד יותר, מקווה שבסוף הדברים יהיו יותר ברורים. עכשיו מבאר הרמב"ן את כל עניין הכשפים, ואתה דע והבן בענייני הכשפים. כי הבורא יתברך, כאשר ברא הכל מאין, עשה העליונים מנהיגי התחתונים אשר למטה מהם. קצת אוסיף פה בדבריו של הרמב"ן כדי להבין את זה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. השמיים והארץ זה שתי מערכות שמהם מורכבת כל הבריאה. כאשר השמיים זה הדברים ששם, לכן זה נקרא שמיים,
שזה הדברים העליונים מבחינתנו, והם נקראים העליונים. הם נמצאים מעל, כי מהשמיים על הארץ, השמיים הם מעל, והארץ זה כל המציאות הפיזית שמקבלת את השפע מן השמיים. בעצם יש פה שתי מערכות, מערכת משפיעה ומערכת מקבלת שפע. זה האופן שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, בסדר? ואתה דע ואבן בענייני הכשפים. כי הבורא יתברך כאשר ברא הכל, יש מאין, עשה העליונים מנהיגי התחתונים אשר למטה מהם, ונתן כוח הארץ וכל אשר עליה, בכוכבים ובמזלות, לפי הנהגתם ומבטם בהם כאשר הוא מנוסה בחוכמת ההצטגנינות. כלומר, השפע הרוחני, הרמב"ן מקצר פה מאוד, בקבלה זה מבואר ביתר פירוט, השפע הרוחני הוא רוחני, השפע שמקיים את המציאות הוא לא פיזי, הוא רוחני. הוא יורד אל העולם באמצעות צינורות. הוא משתלשל מעולם הבריאה לעולם היצירה, והוא מגיע אל עולם העשייה דרך גלגל המזלות. המילה מזל זה מלשון נזילה, ירידה ממקום גבוה למקום נמוך, מזל. והמזל זה השפע שיורד ומתחבר אל הכוכבים, ודרכם, דרך מבט הכוכבים, איזה כוכב נמצא מול איזה כוכב וכן הלאה, ויש קונסטלציה של הרבה מאוד כוכבים, דרך זה השפע יורד ומשתלשל ומגיע למקום, למציאות הפיזית שהיא מקבלת את השפע. ונתן כוח הארץ וכל אשר עליה, כלומר כל הדברים שפועלים במציאות הפיזית מגיעים מהכוחות העליונים, וזה עובר דרך הכוכבים והמזלות לפי הנהגתם ומבטם בהם כאשר הוא מנוסה בחוכמת ההצטגנינות. ועשה עוד על הכוכבים והמזלות מנהיגים מלאכים ושרים שהם נפש להם. טוב, שוב, הרמב"ן לא מרחיב פה את הדיבור, אני אנסה קצת. תראו, עולם העשייה זה העולם שיש בו מציאות פיזית. עולם היצירה ועולם הבריאה הם עולמות גבוהים יותר, ששם אין שום דבר פיזי, הכל רוחני. בעולם העשייה, שבו נמצאים אלמנטים פיזיקליים, בין יתר האלמנטים הפיזיקליים שנמצאים בעולם שלנו, בעולם העשייה, זה הכוכבים. הכוכבים הם חומר. הכוכבים עצמם, הגוף, הבאדי של הכוכבים זה חומר. עכשיו, יש דבר שנקרא עבודת כוכבים ומזלות. זה שני דברים שונים, כוכבים ומזלות. הכוכבים זה החומר עצמו. המזלות זה השפע הרוחני שזורם בצנרת, במרכאות, שנקראת כוכבים. עכשיו, השפע הרוחני הוא מגיע מעולם הבריאה והיצירה, הוא משתלשל ויורד ומגיע דרך הכוכבים אל המציאות פה בעולם, בעולם שלנו, בעולם בכדור הארץ. עכשיו, מעל הכוכבים, כמו שאומר פה, יש מלאכים ושרים, וזה הכוחות שנמצאים בעולם היצירה. עולם היצירה הוא העולם שמעל עולם העשייה, מעליו עדיין יש עולם שנקרא עולם הבריאה, עולם היצירה הוא עולם המלאכים. והכוכבים מקבלים את השפע הרוחני דרך המלאכים שנמצאים בעולם היצירה. והנה, הנהגתם מעת היותם עד לעולם ועד, גזירת עליונים אשר שם להם. כלומר, הקדוש ברוך הוא, בבריאת העולם, נתן את הכוח בעולם הבריאה, ומשם הדברים פועלים באופן מסודר, והם משתלשלים ויורדים באופן קבוע לפי חוקיות קבועה. ועשה עוד על הכוכבים והמזלות מנהיגים מלאכים ושרים שהם נפש להם. והנה, הנהגתם מעת היותם עד לעולם ועד, גזירת עליונים אשר שם להם. אבל היה מנפלאותיו העצומות ששם בכוח המנהיגים העליונים דרכי תמורות וכוחות להמיר את ההנהגה, את הנהגת אשר למטה מהם. מה שאומר פה זה שיש אומנם חוקיות, כמו שיש טבע, יש חוקי טבע בעולם הפיזי, יש אפשרות של שינוי חוקי הטבע. כביכול, יש שני מהלכים, יש מוד, שהוא המוד האוטומטי, איך אומרים מוד בעברית, שכחתי? איך? מצב. המצב האוטומטי, המצב האוטומטי זה שחוקי הטבע פועלים. אבל יש מצב שהוא מצב אלטרנטיבי, שבו יש ניטרול או היפוך של הכוחות הרגילים למצב אחר, למצב נוסף, מצב אלטרנטיבי. וזה מה שאומר כאן, אבל היה מנפלאותיו העצומות של הקדוש ברוך הוא ששם בכוח המנהיגים העליונים, כלומר השרים או המלאכים, דרכי תמורות, כלומר דברים שממירים את הכוח מהצורה הרגילה שלו למצב אחר, וכוחות להמיר את הנהגת אשר למטה מהם, שאם יהיה מבט הכוכבים
בפנים אשר כנגד הארץ טובה או רעה לארץ, או לעם, או לאיש, ימירו אותם, הפנים העליונים עליו, להפך במבט עצמו. כי עניין שאמרו, זה מופיע בזוהר, בקבלה, תמורת עונג נגע. מורכב מאותם אותיות, אבל אתה רואה שזה דבר והיפוכו. עונג זה הדבר הכי הפוך מנגע, ונגע זה הכאב הכי הפוך מעונג. ועשה כן להיות הוא יתברך שמו מהשנה עידניה וזמניה. כלומר, למה הוא עשה את זה? למה הוא עשה את האפשרות שהדברים יפעלו בהיפוך לגמרי? כדי להראות שהוא שולט על המערכת. הוא ברא אותה ולכן הוא שולט עליה, כי אם היית פועלת באופן מאוד קבוע ובלתי, לא ניתן היה אפשרות, לא הייתה אפשרות לפעול אחרת, אז היה פה יותר הסתר להנהגת השם את הבריאה. ברגע שיש אפשרות אלטרנטיבית והקדוש ברוך הוא מחליט, הוא זה שמשנה את העיתים ואת הזמנים, זה מראה את זה שהוא שולט בבריאה. קורא למי הים לעשות בהם כרצונו והופך לבוקר צל מוות, כמו למשל קריאת ים סוף, כן? והופך לבוקר צל מוות, חושך, הופך ליום, מבלי שינוי טבעו של עולם, ושיעשו הכוכבים והמזלות מהלכן כסדרן. עכשיו, הוא אומר, זה המצב שהוא לא המצב הרגיל, אבל ההנהגה הפשוטה אשר במהלכה הוא חפץ הבורא יתברך אשר שם בהם מאז, וכן ההפך, זהו סוד הכשפים וכוחם, שאמרו בהם שהם מכחישים פעמי לשל מעלה. כלומר, המצב שבו הדברים לא פועלים לפי המצב הרגיל, יש לו שני פנים. או שהקדוש ברוך הוא עושה אותו, במה שנקרא בהמשך נראה כוחות הקדושה, או באמצעות כוחות הטומאה שיש אפשרות גם כן לפעול כנגד החוקיות הרגילה של הדברים. ולכן הכשפים נקראים בגמרא במסכת חולין, וזה סוד הכשפים וכוחם שאמרו בהם, למה הם נקראים כשפים? שהם מכחישים פמליה של מעלה. כלומר שהם הפך הכוחות הפשוטים והם הכחשה לפמליה בצד מסוים מהצדדים. ועל כן ראוי שתאסור אותם התורה שיונח העולם למנהגו ולטבעו הפשוט שהוא חפץ בוראו. זאת אומרת, מסביר הרמב"ן כאן ככה, יש אפשרות בכישוף לשנות דברים מסוימים בצד מן הצדדים. הדבר הזה אסור כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, הוא ברא את העולם שינהג כמנהגו. ולכן אם מישהו עכשיו מתערב לו באופן שבו העולם מתנהל, זה סיבת האיסור של הכשפים, כך אומר הרמב"ן, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שישנו את הדברים, שהוא חפץ הבורא, שהעולם יונח למנהגו וטבעו הפשוט. עכשיו הרמב"ן מתייחס ככה ברמיזה לדבריו של הרמב"ם. זוכרים שהרמב"ם אומר שכל הדברים האלה אין בהם ממש, הם שקר גמור, ומי חושב שיש, מי שחושב שיש בהם ממש ורק התורה אסרה אותם, אז זה נובע מחוסר דעת. הרמב"ן לא מסכים איתו על זה, בואו תראו. ורבים יתחסדו בנחשים לומר שאין בהם אמת כלל, שהם שקר גמור. כי מי יגיד להורה ולהגור מה יהיה? כלומר, איך באמת, מה פתאום מישהו יכול לדעת בגלל צפצוף העופות ובגלל... זאת אומרת, זה נראה כאילו שמבחינה לוגית זה מופרך, וזה בעצם הביסוס לטענה של הרמב״ם שהדברים הם שקר גמור. אומר הרמב״ן, ואנחנו לא נוכל להכחיש דברים יתפרסמו לעיני רואים. ורבותינו גם כן ידעו בהם. אומר הרמב"ן, אבל המציאות היא שהם יכולים לדעת דברים באמצעות ניחוש, כישוף וכל הדברים האלה, וזה דברים שאתה יכול לבדוק אותם. עובדה שהם יכולים לדעת דברים מסוימים, אז אתה לא יכול להגיד שזה לא נכון. ואומר הרמב"ן יותר מזה, גם רבותינו חז"ל גם כן מסכימים עם זה, והוא מביא זה לראיה שזה נכון, שזה אמת, שיש בזה ממש, כמו שאמרו בבאלה שמות רבה, במדרש רבה ובקהלת רבה ובויקרא רבה, על הפסוק כי עוף השמיים יוליך את הכל, זה פסוק בקהלת. אז חז"ל אומרים על זה במדרש, זה העורב וחוכמת התיירים. מסביר הרמב"ן, העופות בלשון ערב תייר, תיירה, נכון? תיירה זה מטוס או עוף, מישהו שמעופף. אז חז"ל מזכירים את חוכמת התיירים, תיירים בטט, וחכמי העופות יקראו תיירים, ועוד מוזכר מזה העניין בגמרא במסכת גיטין. אז יש דבר כזה. וכבר הודענו, כך הרמב"ן בפירושו לויקרא, כי יש לו מזלות צרים ינהיגו אותם, והם נפשות לכדורי הגלגלים,
ושרי זנב וטלי הקרובים לארץ, והם נקראים נגידי הכלי, זה קשור לאסטרולוגיה, יודיעו העתידות, ומהם נעשים סימנים בעופות שבהם יודיעו העתידות. ולא לזמן גדול, ולא עתידות רחוקות יגידו, רק בעתידות הקרובות לבוא יודיעו. מהם בכל העוף, בקוראו, בכל מר על מת, ומהם בפריסת כנפיו, והוא שאמר יוליך את הכל למגידים בכל המובה על כנפיים, לרומזים בחנפיהם. וכל זה, אומר הרמב"ן, איננו תועבה בעמים, אבל חוכמה תחשב להם. וכך אמרו, ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם, כך בפסוק במלאכים שמתאר את חוכמת שלמה, מה פירוש חוכמת כל בני קדם? מה הייתה חוכמתם של בני קדם? שהיו יודעים וערומים, כלומר פיקחים בטייר, זאת אומרת, הם ידעו את צורות חיזוי העתיד באמצעות הכנפיים, או כמו שהוזכר פה למעלה. וכן אמר הכתוב, כי מלאו מקדם ועוננים כפלישתים, זאת אומרת, הפסוק מזכיר את זה כדבר מסוים שהוא באמת, לא ייתכן שהוא שקר, כי אחרת לא, עובדה שאנחנו יכולים לראות שהם צודקים בדברים מסוימים. והנה, שלמה למד זה בכלל חוכמותיו, והידיעה היא הבנת הצפצוף והעורמה לסבור עניין בפריסת הכנפיים. אומר הרמב"ן, אי אפשר להכחיש את זה שהדבר הזה הוא נכון במידה מסוימת. בכל זאת התורה אוסרת אותו, לא בגלל שהוא שקר, אלא בגלל שהתורה אוסרת אותו. וכאשר כלל הכתוב המעוננים והקוסמים עם התועבות הנזכרות, חרזר ופרש הגויים האלה אשר אתה יורש אותם הם מעוננים והם קוסמים ישמעו. כי חוכמתם לדעת הבאות, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך, יאמר, הנה אסר לך השם המעשים הנזכרים בעבור שהם תועבות לפניו, ובגללם הוריש את הגויים מהם מפניך. ואסר לך הנחשים והקסמים בעבור שעשה לך מעלה גדולה יותר לתתך עליון על כל גוי הארץ, ואיך זה שיקים בקרבך נביא וייתן דבריו בפיו. ואתה תשמע ממנו מה יפעל אל, ולא תצטרך אתה בעתידות אל קוסם ומנחש. זאת אומרת, הראש ברוך הוא אומר לנו, אני נותן לכם מידע הרבה יותר מדויק, לא באמצעות קריאה בסימנים של דברים, אלא אני אומר לנביא מה הולך להיות. והואיל ויש לך את האפשרות הזאת לגשת אל הנביא, אז המעלה שלך גבוהה יותר, ולכן אל תשפיל את עצמך או את מעלתך, ותלך לקוסמים ולמנחשים האלה, שהידע שלהם הוא מוגבל, הוא יכול להיות נכון, אבל בדברים מסוימים, אבל אצל הנביא, הדברים הם דברי השם ממש, ולכן הוא אוסר, כך מבאר הרמב"ן, ואתה תשמע ממנו מה יפעל אל, ולא תצטרך אתה בעתידות אל קוסם ומנחש, שיקבלו אותם מן הכוכבים או מן השפלים בשרי מעלה, שאין כל דבריהם אמת, ולא יודיעו בכל הצריך. זאת אומרת, זה דבר שבעצם הוא ההבדל הגדול. זוכרים שראינו בסוף הקטע, שדברי הנביא הם דברי השם. ואם תאמר בלבבך, איך נדע את הדבר אשר לא דיברו השם? אז הוא אומר לך, אם הנביא יגיד דבר מסוים, והדבר הזה לא יקרה, אפילו חלק ממנו לא יקרה, זה לא דבר השם. וזה בדיוק ההבדל בין כל צורות החיזוי, למיניהם ולסוגיהם בקישור וכן הלאה, לבין דברי נבואה. דברי נבואה, יש כלל בדברי הנבואה, כי לא ייפול מדבר השם ארצה. אנחנו אומרים את זה בהפטרה, בברכות ההפטרה. ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם. דבר קטן, הכל צריך להתגשם עד הסוף. כי אם זה נביא, הנביא מדבר בשם השם, והשם אומר בדיוק מה שצריך. לעומת זה, כל החוזים למיניהם, עוברי השמיים, באמצעות כל התחומים שהזכרנו קודם לכן, הם מנסים לקרוא סימנים, ולפעמים הם צודקים ולפעמים הם לא צודקים. אין מצב שהם תמיד יהיו צודקים. לעומת זה, אצל הנביא אין מצב שהוא אף פעם לא יהיה, שהוא יהיה לא צודק אפילו בדבר מסוים. זה ההבדל. ולכן אסור לך לשמוע עליהם, והוא אומר, זה תועבת השם. והנה אתה חלקו סגולתו שומע עצתו מפיו, והם חלק המזלות הולכים אחריהם, וזה הטעם, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך, שלא נתן לך כאשר נתן להם, כטעם אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל העמים, אז זה בשבילהם, כאשר פירשתי. ובספרי, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, שמא תאמר, להם יש במה לשאול ולי אין, תלמוד לומר, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך, והנה זאת ראיה מכל מה שפירשנו, כי הנחשים, שורש דבר נמצא בהם, יש בהם דבר מסוים. בכל זאת התורה אוסרת על זה, ולכן היה לישראל טענה במניעה אותם. כי אחרת, למה עם ישראל יגיד ולמה אסור לי? אם זה שקר,
אז מה הטענה פה? זה שקר, הקדוש ברוך הוא מציל אותך משקר. אומר הרמב"ן, לא, יכולים להיות בזה דברי אמת, עדיין אסור לך להידרש אליהם כי לא תמיד הם יהיו צודקים, ויש לך משהו הרבה יותר טוב, שזה דברי הנביא שדבריו תמיד יהיו צודקים. וטעם, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שנייחד לבבנו אליו לבדו, ונאמין שהוא לבדו עושה והוא יודע אמיתת כל עתיד, וממנו לבדו נדרוש את העתידות מנביאיו או מאנשי חסידיו. מה זה אנשי חסידיו? רצוני לומר אורים ותומים. על אהרון הכהן כתוב, תומך ואוריך לאיש חסידיך. זאת אומרת, באמצעות נבואה או באמצעות אורים ותומים. נבואה זה נביא שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אורים ותומים זה בזמן בית ראשון, הם היו על החזה של הכהן הגדול, וכשהיו שואלים שאלה, אז האותיות היו מאירות, ובצורה כזאת אפשר היה לדעת, בעצם הקדוש ברוך הוא מדבר דרך האורים ותומים ודרך הנביא. ולא נדרוש מעוברי השמיים ולא מזולתם, ולא נבטח שיבואו דבריהם על כל פנים, אבל אם נשמע דבר מהם, נאמר, הכל בידי שמיים. כי הוא אלוהי אלוהים, עליון על כל היכול, על הכל, היכול בכל, משנה מערכות הכוכבים והמזלות כרצונו, מפר אותות בדים וקוסמים יהולל. ונאמין שכל הבאות תהיינה כפי יתקרב האדם לעבודתו. ולפיכך, אחר הזהרת שאלת העתידות מקוסם ודורש בעד החיים אל המתים, אנשים שדורשים, מה יקרה עם האנשים החיים, אבל הם דורשים את זה מן המתים, אמר שתהיה תמים עם השם בכל אלה, ולא תראה ממגיד עתיד, אבל מנביאו, מנביא השם תדרוש, ואליו תשמע. וזהו דעת אונקלוס, תמים תהיה, איך הוא מתרגם? שלים תהה בדחלת עד השם אלוקך. שלם תהיה ביראת השם אלוקך, שלא תהיה חסר ביראתו, כי תמים הוא השלם בדבר. כמו סתמים, שאין בו מום ושום חיסרון, וזו מצוות עשה, וכבר הזכרתי זה בפסוק, ויהיה תמים. טוב, אלה דבריו של הרמב"ן. יש סיפור תנכי על שאלה באוב. כאשר המלך הראשון בישראל, שאול המלך, שאל בבעלת אוב. מי שלא זוכר את כל הסיפור, בוא נראה אותו כאן, ופחות או יותר נסגור קצוות כאן. רק רוצה להראות שהיה דבר כזה, כתוב בתורה בפירוש, שאסור שיהיה אוב ידוני. וכתוב ששאול המלך היה מלך צדיק והוא הכרית את האוב ואת הידוני מן הארץ, אבל היה לו מצב של מצוקה נוראית שלא הייתה לו ברירה, והוא בעצמו נדרש לבעלת אוב. בואו נראה את הקטע בספר שמואל א' פרק כ"ח. ושמואל מת, שמואל היה זה שהמליך את שאול, והוא שלח אותו בדבר השם להכות את עמלק, אתם זוכרים? כן. והוא אמר לו, אל תיקח שלל ואל תיקח שבויים, והוא לקח את עמלק, את אגג מלך עמלק בשבי, והוא לקח מן הצאן ומן הבקר, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, לך תגיד לשאול, שמכיוון שהוא לא הקים את דבר השם, הוא לא יהיה המלך. הוא הפסיד את כתרו בגלל המחדל של מלחמת עמלק. כתוצאה מזה, הומלך דוד, שמואל הנביא בעצמו, בדבר השם, המליך את דוד, והיה מתח בין דוד לבין שאול, ואז שמואל מת. אז כתוב פה, תראו מה כתוב שהיה. ושמואל מת, שמואל על הפרק כ"ח. ויספדו לו כל ישראל ויקברו ברמה ובעירו, ושאול הסיר האובות והידונים מן הארץ. ויקבצו פלישתים ויבואו ויחנו בשונה. ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. וירא שאול את מחנה פלישתים וירא ויחרד ליבו מאוד. וישאל שאול בהשם ולא ענה הוא השם. גם בחלומות, גם באורים, גם בנביאים, הוא הלך לנביאים, הוא הלך לאורים ותומים, ונזכר גם לעניין של חלומות נבואים, ולא ענה לו השם. ויאמר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב. אין לי ברירה, אני חייב לקבל החלטות צבאיות כאן, הקדוש ברוך הוא לא מתקשר איתי. אז כשהיה הנביא שמואל שהמליך אותי למלך, יכולתי לדבר איתו. שמואל מת, מה עושים? אז הוא אומר, תחפשו לי בעלת אוב. נכון שהוא הכריא, תסיר את האבות ואת הידעונים מן הארץ, אבל תמיד יש כאלה שנשארים ככה, כן, כאלה שעוברים על החוק. אז הוא אמר, בואו תחפשו אשת בעלת אוב. בקשו לי אשת בעלת אוב והלכה אליה ואדרשה בה. ויאמרו העבדיו אליו, אז המוסד הש"ב הגיע אליו עם ידע על כך שבמקום מסוים, באין דור, יש אישה בעלת אוב. הנה אשת בעלת אוב בעין דור. ויתחפש שאול, וילבש בגדים אחרים, וילכו שני אנשים עמו, ויבואו אל האישה לילה. ויאמר, כסמינה לי באוב, והעלי לי את אשר אומר אלייך. שמעתי שאת עושה סיאנסים, אז אני רוצה שתעלי לי מישהו באוב.
ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, את אשר הכרית את האבות ואת האהובות והידעונים מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי לעמיתני? זה עבירה על החוק, אתה עכשיו מבקש ממני לעשות דבר שהוא לא לגלי, שהוא לא חוקי. וישבע לה שאול בהשם לאמור, חי השם אם יקרה אבון בדבר הזה. כלומר, הוא המלך, כן? הוא הרי שהכרית את האהוב העידוני, הוא אומר, you'll be accepted, את תהיי מחוץ לאיסור, כן? חי השם אם יקרה אבון בדבר הזה. ותאמר האישה, את מי יעלה לך? ויאמר, את שמואל העליל. ותרא האישה את שמואל, אז היא עשתה את האוב, ותרא האישה את שמואל ותזעק בקול גדול. ותאמר האישה אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? היא לא ידעה, הוא התחפש. אבל מזה שהיא הצליחה לעלות באוב את שמואל, שמואל לא היה בא לכל אחד, ומכיוון שהוא בא לשאול, היא ידעה שזה שאול. ויאמר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר האישה אל שאול, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. ויאמר לה, מה תוארו? ותאמר, איש זקן עולה והוא עוטה מעיל. וידע שאול כי שמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה וישתחו. אז עכשיו הוא יודע שהנשמה של שאול נמצאת כאן בחדר, והוא מכבד אותו, הוא משתחווה. שאול, שמואל פונה אליו, הנשמה של שמואל פונית אליו, שימו לב מה הוא אומר לו. ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? כועס עליו. הוא כועס עליו שהוא הטריד אותו וגרם לנשמה שלו ללכת מאיפה שהיא הייתה, לבוא אליו. למה הרגזתני להעלות אותו? מסביר שאול, ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעליי ולא ענה לי עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ואקרא לך לעוד, יעני מה אעשה. ויאמר שמואל, ולמה תשאלני, והשם שר מעליך, ויהי עריך. ויעש השם לו כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידך, זוכר שאמרתי לך את זה עוד כשהייתי חי, ויתנה לרעך לדוד כאשר לא שמעת בקול השם ולא עשית אחרון פה בעמלק. על כן, הדבר הזה עשה לך השם אלוקיך היום הזה, ועכשיו הוא מודיע לו מה יהיה. נכון? הוא שואל, הרי כל מה שהוא ביקש זה לדעת מה לעשות. אז שימו לב מה הוא אומר לו. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים, ומחר אתה ובניך עמי. הוא מודיע לו שמחר הוא הולך למות. הוא והילדים שלו, יונתן ויתר הילדים של שאול. גם את מחנה ישראל ייתן השם ביד פלישתים, וימהר שאול ויפול מלוא קומתו ארצה, ויירא מאוד מדברי שמואל. גם כוח לא היה בו, כי לא אכל לחם כל היום וכל הלילה. מאוד פחד מהידיעה הזאת, כי הוא מבשר לו שנשאר לו יום אחד לחיות. אבל זה מה שהוא ביקש, הוא רצה לדעת. ותבוא האישה אל שאול ותר כי נבהל מאוד, ותאמר אליו, הנה שומעה שפחתך בקולך, ואשים נפשי בכפי, ואשמע את דבריך אשר דיברת אליי, ואתה שמע לה גם אתה בקול שפחתך, ואשימה לפניך פת לחם ואכול, ויהיה בך כוח כי תלך בדרך. וימהן, ויאמר לא אוכל, ויפצרו בו עבדה, ויפצירו בו עבדה וגם האישה, וישמע לקולם ויקום מהארץ וישב אל המיטה, ולאישה עגל מרבק בבית, ותמהר ותזבחהו, ותיקח קמח ותלוש, ותופהו מצות, ותגש לפני שאול ולפני עבדה, ויאכלו ויקומו וילכו בלילה ההוא. עכשיו נבין, מדובר פה היה במצב מלחמה. יש מלחמה ושאול צריך לקבל החלטה צבאית, ואין לו ברירה, והוא לא עונים לו, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו בשום דרך, ואז הוא הולך ועושה את העלאה באוב של הנשמה של שמואל. מה שאנחנו לומדים מזה, זה שיש דבר כזה, יש אפשרות לעלות באוב, אסור לעשות את זה, ולא רק שאסור לעשות את זה, הנשמה כועסת כשמכריחים אותה לבוא ולתקשר עם אנשים בעולם הזה. כך אומר שמואל לשאול, למה הרגזתני להעלות אותי? זה מכניס את הנשמה לחרדה, כי הנשמה צריכה, היא נמצאת שם אחרי שהאדם נפטר מן העולם, הנשמה נמצאת במקום מסוים, והיא ממתינה לזמן של יום הדין הגדול והנורא, של תחיית המתים, וכשמכריחים אותה לצאת, ואחרי זה מסתבר שזה לא בשביל זה, היא מאוד כועסת. ולכן צריך לדעת, זה אנשים שעושים סיאנסים, אז קודם כל, חוץ מהאיסור, אנשים בדרך כלל רוצים לדבר עם קרובי משפחה שלהם, שהלכו לעולמם. שידעו להם שהם עושים להם נזק נורא, והם כועסים עליהם. אם הם מצליחים להביא את הנשמה, אז הנשמה מאוד כועסת.
אני לא יכול עכשיו להאריך בזה יותר מדי, למרות שבעיקר הדברים, רציתי לבאר את העניין של הכישוף, כמו שהוא מבואר ברמח"ל. אני לא אקרא לכם את כל הדבר הזה, כי זה נראה לי שזה מתחיל להיות קצת ארוך, והציבור פה לא נראה בדיוק ערני, אז אני אעשה את זה בתקציר, וככה, בשפה שלנו, לא מתוך קריאת הטקסט. ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא... זה, כך כתוב בפסוק, זה לעומת זה עשה אלוקים. זאת אומרת, כל הבריאה כולה, יש את המהלך הנכון והכשר שלה, ויש מהלך אלטרנטיבי. המהלך האלטרנטיבי הוא חלק מהעובדה שהואיל והקדוש ברוך הוא רצה לברוא אדם שיהיה לו בחירה חופשית. ובחירה היא תמיד בין שני דברים, בין שני צדדים, בין פוזיטיב לנגטיב. לכן בכל המערכת כולה יש פוזיטיב ונגטיב. העולם הפיזי, צריך לדעת, העולם הפיזי שאנחנו נמצאים בו, ואנחנו מזהים בו, נגיד, את חוקי, מה שקוראים חוקי הטבע. חוקיות, דברים קורים בצורה מסודרת, נכון? חוקי הטבע מאוד מסודרים, והם פועלים תמיד, אף פעם לא מתעייפים, הם פועלים בצורה מאוד מדויקת. המהלך הזה הוא מהלך שבעצם, כמו שראינו ברמב"ן קצת לפני זה, מגיע מכוחות חוץ פיזיקליים, המערכות שנמצאות במערכת העליונה, השמיים, שזה עולם היצירה ועולם הבריאה ועולם שורשי הכוחות וכן הלאה, דברים שמפורטים מאוד בתורת הקבלה, והם מניעים את כל מה שקורה כאן. כי אנשי מדע, המדע כולו עוסק בשאלה איך המציאות הפיזיקלית עובדת. הוא לא עוסק ואין לו יכולת לדעת למה זה עובד כך או אחרת. כל המדע עוסק ברמה המכנית-טכנית. זה עושה כך, זה עושה כך, דבר כזה מוביל לזה, אבל למה? ואיך זה עובד? ומי מפעיל את זה? בזה לא עוסק המדע, כי זה שייך למערכות הרוחניות, הלא פיזיקליות. אז בתורה המבואר שהמערכת שנקראת שמיים כוללת בתוכה את כל מערכת ההפעלה של הטבע כפי שאנחנו רואים אותו. אנחנו רואים את ההשלכות של משהו שנמצא מחוץ למערכת גבוה יותר, זה בעצם המנוע הרוחני, המערכת המניעה. עכשיו מה שמתבאר זה שהמערכת המניעה מחולקת לשתי מערכות. זה כמו אם נדמה את זה למטוס, מטוס גדול, שיש לו שני מנועים שכל אחד מהם יכול להטיס את המטוס. אז יש מנוע מצד ימין, מנוע מצד שמאל, ושני המנועים האלה, נגיד, אם חלילה מנוע אחד יוצא מכלל פעולה, עדיין המטוס יוכל לטוס עם המנוע השני לגמרי, בלי להרגיש, אלא אם כן גם המנוע השני ילך. אבל אם מנוע אחד הולך, המנוע השני לגמרי יכול לעבוד במקומו. זה המשל. הנמשל הוא שהכוחות הרוחניים, שהם המנועים של כל מה שקורה בעולם הפיזי, יש שני מנועים כאלה. מנוע חיובי שנקרא כוחות הקדושה, ומנוע שלילי שנקרא כוחות הטומאה. עכשיו, כל אחד מהם יכול לפעול, והקדוש ברוך הוא בוחר לפעול על פי האופן שבו הוא מנהל את הדברים, אלא שהוא ברא אותנו פה בעולם הזה כבעלי בחירה, ואנחנו כבעלי בחירה בעצם במעשינו ובבחירותינו מניעים את המערכות המפעילות. כשאדם עושה פעולה כאן בעולם הזה, הואיל ויש לו גוף פיזי, אבל נשמה רוחנית, והנשמה לא נמצאת כולה בתוך האדם, רק החלק הנמוך ביותר שלו נמצא באדם, יש בנשמה חמש מדרגות. נרן חי, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. החיה והיחידה אף פעם לא נמצאים בתוך האדם. הנפש תמיד נמצאת בתוך האדם, כי היא כוח החיים. הרוח והנשמה יכולות להיות באדם ויכולות שלא להיות בו. והחיה והיחידה הם תמיד, היחידה היא שורשו בגובה מרומים. ולכן האדם הוא בעצם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. עכשיו, החלק הגבוה של הנשמה, שזה היחידה, נמצאת בעולם הבריאה. וכשאדם עושה פעולה כאן בעולם הזה, אז הוא עושה פעולה פיזית. אבל הפעולה הזאת קשורה גם לנשמה שלו, והנשמה מגיעה עד לשורשה בעולם הבריאה, ולכן היא גם מפעילה את הכוחות שנמצאים שם. ולכן אם אדם עושה פעולות חיוביות, הוא נותן כוח למנוע הימני שמניע את העולם בצורה חיובית.
אם הוא חלילה עושה פעולות שליליות, הוא נותן כוח למנוע השמאלי, שזה כוחות הטומאה, וזה חוזר בפידבק נגטיבי אל העולם. כלומר, הדברים פועלים, רק הם פועלים באופן לא ראוי. וזה הדבר, בעצם, מה שהסברתי פה עכשיו, הרמח"ל מבאר את זה בעומק, וזה בעצם פירוש המילים בספר ויקרא, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתנה הארץ ציוו לה ועץ השדה ייתן פריו וכן הלאה. כלומר, ביטחון כלכלי וביטחון צבאי נובע מהרמה המוסרית רוחנית של עם ישראל. כשנותנים כוח למנוע החיובי, זה חוזר בפידבק חיובי אל המערכת. אם חלילה עושים אחרת, ואם בחוקותיי תמאסו ואם לא תעשו, אז זה חוזר בצורה של דברים לא טובים שקורים. זה לא הורס את העולם, העולם עדיין יתקיים, אבל הוא יתקיים בצמצום עם הרבה מאוד בעיות וכן הלאה. זה בגדול המבנה של המערכת. כוח הכישוף הוא כוח הפעלה של המנוע הנגטיבי, המנוע השמאלי, שיכול לייצר ברמה מוגבלת, באופן מסוים, שינויים בטבע הפיזי, וזה הדבר שמעורר את ההערצה ואת הנהירה אחרי כל המחשפים למיניהם בכל הדורות. ובזה עסקו עובדי עבודה זרה קדמונים. הם הראו לאנשים שהם יכולים, יש להם כוחות לשנות, לעשות דברים כאלה או אחרים, באופן מוגבל, אבל באופן מאוד מרשים. אומר הרמב"ן, הדבר הזה הוא לא שקר, הוא אמיתי. התורה אוסרת אותו כי הוא פועל נגד האופן שבו הקדוש ברוך הוא רוצה לנהל את העולם. כך שיש מקום, זאת אומרת, מבחינת האפשרות, זה כמו שכתוב בתורה, לא תרצח. מה זה לא תרצח? לא כתוב בתורה לא תעוף, כי אי אפשר לעוף. אבל לרצוח אפשר, אתה אל תרצח. לא תגנוב, אפשר לגנוב, אתה אל תגנוב. כשכתוב בתורה לא לעסוק בכישוף, פירושו של דבר שיש דבר כזה, אתה אל תעסוק בזה. זאת אומרת, כוח הכישוף הוא כוח אמיתי שנמצא בתוך הבריאה. האדם בבחירתו הלא נכונה יכול להתחבר לכוחות האלה ובאמצעותם לעשות מה שנקרא ניסים ונפלאות ברמה מוגבלת, לא באופן טוטלי, אי אפשר להרוס את העולם עם זה ואי אפשר לפעול נגד רצון השם באמת, אבל זה הדבר שהתורה אוסרת אותו. כאמור, משה רבנו כאן בכניסה לארץ מכין את בני ישראל לקראת הכניסה לארץ ואומר להם, אל תתעסקו בכל הדברים האלה, בדברים האלה עסקו אותם עובדי, אותם שבעת עמי כנען, ולכן, והם עשו את זה בארץ הקודש, ולכן נגזרה להם גזרת השמדה. אז אתם, ממלכת כהנים וגוי קדוש, נכנסים לארץ הקודש, תתנהגו על פי התורה הקדושה, ותתחברו לקדוש ברוך הוא, כי קדוש אני, קדושים תהיו כי קדוש אני השם, ואל תתעסקו בדברים האלה. ברמה הפרקטית, אם נסכם את הדברים, בימינו גם כן יש כל מיני מצבים כאלה שבו אנשים נדרשים בגלל כל מיני, קודם כל בגלל בורות, דבר שני בגלל סקרנות ובגלל מצוקה. הרבה פעמים אנשים נמצאים כאילו כביכול במצב של שאול, שהוא זה כמובן שונה להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל מצב של נואשות. הם מנסים את זה ואת זה ואת זה ואת זה ושום דבר לא עובד, ואז הם הולכים לכל מיני מושיעים למיניהם, והמושיעים האלה בהרבה מן המקרים הם שרלטנים, בכל המקרים הם שרלטנים שמנצלים את החולשה של האדם, נותנים לו תקוות במקום שאין מקום לתקווה, מוציאים ממנו הרבה מאוד כסף, ובסופו של דבר הוא סובל גם מפח נפש. אז צריך לדעת שצריך להיזהר מכל הדברים האלה. ברמה הפרקטית אסור לעסוק בזה, לא בסיאנסים, אסור לקבל החלטות על סמך אסטרולוגיה, כי אין מזל לישראל, ועל זה נתנו פעם הרצאה בפני עצמה. עם ישראל הוא מעל המזל, אין מזל לישראל, וגם אם המזל מראה בצורה מדויקת, ברורה כאילו, שהולך להיות משהו מאוד מאוד לא טוב, יהודי לא צריך להתרגש מזה בכלל. הוא צריך לדעת שבזכות, בזכויות, אם הוא ידיד את הזכויות שלו, המזל לא פועל עליו. עם ישראל נמצא מעל המזל. אסור לקבל החלטות על סמך אסטרולוגיה, בוודאי שאסור ללכת, גם לא ללכת, לשמוע, וכמובן לא לקבל החלטות על סמך קריאה בכף היד, קריאה בקפה, טרנסים, חלומות, שדים ורוחות, כישורים, מדיטציות. בכל הנושא של סגולות, אז צריך לדעת שזה לא פשוט כל התחום הזה. נכון, יש הרבה אנשים שכן עוסקים בסגולות, לא תמיד אנחנו יכולים, מומלץ למעשה לא לעסוק בזה בכלל, מכיוון שאתה לא יודע מה נכון ומה לא נכון, מי נכון ומי לא נכון, ומספק תרחיק את עצמך מן הסכנה. אז יש היום כל מיני דברים כמו סגולות, כמיעות, סרט אדום, מכירים את זה על היד,
חמסה, ברכות, קברים, בבות, צדיקים, קדושים. עכשיו אני לא אומר שהכל לא נכון, רק הדברים יצאו מפרופורציה. בבות צומחים חדשים לבקרים. לך לבבא, הוא יפתוח את הבעיות. קודם כל צריך לדעת שרק השם פותר בעיות. וגם כשהולכים לקברי צדיקים, לא מתפללים חלילה לצדיק שקבור שם, אלא מתפללים שבזכותו הקדוש ברוך הוא, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא בזכותו, וגם הדברים האלה צריכים להיעשות באופן מאוד מאוד מחושב, ואסור שזה יהפוך להיות מין תרבות או תת תרבות, ויש דבר כזה, וחבל. וכשאנחנו לומדים את הפרשה הזו, אנחנו צריכים לדעת, צריך להיזהר מאוד מאוד מכל הדברים האלה. כדאי, תמים תהיה עם השם אלוקיך, אם למישהו יש בעיה, שילך ישר למי שיודע לפתור את הבעיה. ידלג על כל התחנות בדרך, הוא יחסוך גם הרבה כסף, ובעיקר מפח נפש, ובהרבה מקומות הוא יכול אפילו חלילה להסתכן בדברים שקשורים לכוחות הטומאה, ולכן שומר נפשו ירחק מהם. אלה הדברים, תודה לכם על ההקשבה. אז תודה לכם על ההקשבה, יישר כוח. וכאמור, שמחתי מאוד להיות פה שוב בשיקגו, יהיה לנו שבתון עם הרצאות באנגלית, איך נקרא בית כנסת שם? כן, אז הרב ינון קרזן ימשיך איתנו למשך בסוף השבוע הזה עם עוד הרצאות בבית הכנסת על הווארד, הקהילה הספרדית בהווארד. הקהילה הספרדית בהווארד. מי שרוצה, החוברות האלה, גם אתם מוזמנים לקחת חוברות של שבת של הידברות, דברים נפלאים.